ce bărăb și vreau mă bărtihat galerie. И геокорках обернашим. Нашата мадаина за бецем галерия Леоманут Русит в Мисрата Дехалим в Мяцвим в Комашния. Технамно это мивне, а я хавал рек, гонин Комашния. В Хашавну лезе кивон на галерия Илю. В Беглальше они юцей брита муацот. В Аити тэша шаним асир цион. והייתי שחדוש קהילה יהודית מתישהו לפני 20 שנה וחשבתי שלפחות מקום אחד במדינת ישראל חייב להיות מסודר לאומנים רוסים אלה שיצאו משם לפני 30 שנה, 20 שנה, 5 שנים והתחלנו לבדוק האם בכלל יש את האומנים האלה, האם הם קיימים בארץ והופתענו שיש כל כך הרבה אומנים שפשוט אין להם ייצוג לא בגלריות בארץ, לא במוזיאונים אז פתחנו את הגלריה. אני אבקש מכמה אנשים פשוט להגיד כמה מילים ברכות ותהנו בהמשך הערב. קודם כל אני חושב שאני מבטא פה את ההרגשה של כולם ואת התודות של כולם לארק. באמת על ארגון הערב הכל כך מיוחד את זה וכמה שהוא נותן מעצמו. הרעיון הזה שבאמת לרכז את אומנות יוצאי ברית המועצות כאן בארץ ולהביא את זה תחת קורת גג אחת, אני חושב שזה מראה את העוצמה, העוצמה התרבותית והעוצמה האנושית של העלייה המצוינת הזאת, האיכות של העלייה הזאת שאין שני לה בשום דבר אחר בעולם, ש-50% זה בעלי תארים, אנשים שהם כל כך רציניים, כל כך תורמים, ולמעשה זה סוגר לנו כאן את המעגל, כי מי בנה את הארץ הזאת? מי באמת התחיל את הציונות? מי התחיל את שיבת ציון? מי יחזיק באמת גם בגולה וגם אחר כך כאן את כל הערכים היהודיים הציוניים ובסופו של דבר הביא לעצמאות של ישראל אחרי 2000 שנות גלות זה עלייה מרוסיה. История взаимоотношений русского еврейского народа насчитывает многие-многие столетия. The relationship between these two cultures goes to the hundreds and hundreds of years. И мы надеемся, что этот вклад будет таким же весомым, как и в свое время еврейские художники и писатели принесли вклад в развитие русской культуры. And we hope that these modern artists will contribute to the Israeli culture in a very great way that the ancestors did. התלמידים שאנחנו קיבלנו בברית המועצות צריך להבין את זה, הם עברו באמת שוק תרבותי מאוד רציני. קודם כל, לעבור לשפת עברית, כאשר הספרות שאנחנו משתמשים היא אנגלית. אז באמת הם נותקו לחלוטין מכל המהות שלהם ומכל התרבות ועברו לתרבות אחרת והצליחו בצורה לא רגילה. התלמידים הטובים ביותר שיש לנו הם יוצאי ברית המועצות. מה שאריק עשה זה נדיר לראות. כולם חושבים על עבודה וכולם חושבים על מגורים. מעט מאוד אנשים חשבו שאנשים שבאו ממדינה כל כך תרבותית זקוקים גם לרקע תרבותי לפרוח כאן. ואריק השכיל לעשות את זה. ועל כך המדינה חבה לך תודה רבה. תודה. לאכול, לשתות, תהנו.